השם עומד מאחורי מזג האוויר הסוער במיוחד שפקד אותנו היום, והאם השמש שנעלמה בימים האחרונים תחזור. אם תשאלו את ילדי הגנים בבאר שבע שנהנים עכשיו מתוכנית המדדודס, הם בוודאי ידעו לענות לכם. כתבנו איציק זוארץ פגש אותם. הדבר הראשון שאנחנו נרצה לדבר עליו זה זה. אתם זוכרים את זה? הילדים של גן גליל לא יצאו היום לחצר, לא רק בגלל מזג האוויר הסוער. היום הם נשארו בתוך הגן ולמדו איך מתפרץ הר געש ומה תפקידה של השמש. אם כל כך קר בחוץ, מדוע לא להתחמם מקצת לבה רותחת? זה הר געש, נכון מאוד. הלבה מתפרצת דרך הר געש. מי שהם לא פגשו בימים האחרונים, הגיע לבקר אותם בגן. תחשבו טוב ותגידו לי, מה קורה אם כדור הארץ עוצר ומפסיק להסתובב, ככה. כשארץ ישראל נמצאת מול השמש. בארץ ישראל תמיד יהיה אור, ומאחורה תמיד יהיה חושך. נכון מאוד. התוכנית הזאת היא בעיקר חושפת את הילדים לתכנים שהם די מופשטים, ולא כל כך פשוטים להבנה. נושאים שגדולים מהם בהרבה, כמו החלל, כדור הארץ, במבט מקרו, השמש, הירח, כוכבי לכת. את היקום סביבם וגם מה שנמצא ממש בבטן כדור הארץ, לומדים ילדי גן גליל כמו עוד 196 גנים עירוניים בפרויקט ייחודי בבאר שבע בלבד, מדדודס. אנחנו בחרנו דווקא בנושא אסטרונומיה מהסיבה הפשוטה שכבר לילדים בגיל הגן, בגיל הצעיר, ישנה מעבדה יפהפייה, צריך רק להוציא את הראש מהחלון כל ערב ולראות בעצם מעבדת אסטרונומיה שלמה ומלאה. הילדים למדו, ניסו, התנסו, שיחקו ובעיקר נהנו. את ההצגה גנב הר הגעש. תראו מה קורה לו. אני אוהבת לראות הר געש מתפרץ. הייתי רוצה לעשות את זה כל הבוקר ומהלילה עד הבוקר. כן, ובמקום לשחק בחוץ? כן. זה עושה אותנו חכמים. גיא הקטנה מרגישה הרבה יותר חכמה. היום הזה כבר נגמר, זה הזמן ללכת הביתה עם תיק על הגב והר געש ביד.